עכשיו נספר על אבא ושירה שמשחקים במשחק הזה איקס דריקס, ובואו נראה מי ינצח. שירה משחקת משחק של ילדים. קדימה, את מתחילה. בגלל שאני מנצחת כל היום. אז קדימה. נכון אבא? כן. אתה יכול לעשות את זה פה. טוב, אני שמתי פה, כן. אני. תסתכל אותי. תראה. תכף. אתה חייב לעשות פה. עכשיו תראו, אפילו שאני שם פה, מבחינת שירה אני עדיין לא ניצחתי. עדיין! עדיין! אני כאילו מנצחת! היא כל הזמן מנצחת, פשוט היא חושבת שמישהו סיים את כל השחקנים, הוא מנצח. נכון, אז מקבלים מדבקה. למה את כל הזמן מנצחת? בגלל שאני גדולה. ומאיפה את יודעת לשחק את המשחק הזה? מהגן. איזה יופי. וגם לנו יש כזה בגן. אז מה לאחל לך? מזל טוב שיהיה לי יום הולדת. אבל אין לך יום הולדת עכשיו, רק ניצחת אותי במשחק. אז שיהיה לך כל הכבוד שניצחת אותי במשחק. ואני רוצה גם לנצח פעם אחת, תוותרי לי. אני לא אוותר לך. למה? בגלל שאתה יכול לנצח. ביי ביי. ביי ביי.